ברוכים הבאים לפרק הרביעי בפודקאסט, היום שאחרי המלחמה, בהפקת תנועת דרכנו. הפודקאסט מוקלט באולפני הקוקפיט בטרמינל העיצוב בת ים. אני גיא אתגר, סמנכ"ל מדיניות בדרכנו, ואיתנו באולפן נמצא היום דוקטור שמואל בר, איש קהילת המודיעין לשעבר, מנהל קבוצת מחקר מדיני אסטרטגי ומנכ"ל חברת אינטיוביו. הנושא שנדבר עליו היום הוא זירת הצפון והציר האיראני, התפתחויות אפשריות, הקשר למערכה בעזה. וננסה להבין יותר לעומק, מצד אחד, מהן הסכנות שניצבות בפני ישראל, ומצד שני, מהן ההזדמנויות לבלימת הציר האיראני, וארגון מחדש של מערך הכוחות האזורי. שלום שמואל. שלום, כתוב. Okay, לפני שנתחיל לצלול על הנושא, אנחנו נשמח לשמוע קצת על הרקע שלך. אני שירתתי בקהילת המודיעין במשך uh, כ-30 שנה. Uh, יצאתי לפנסיה. והדוקטורט שלי בתחום המזרח התיכון, אני uh, פעלתי במסגרת המרכז הבינתחומי במכון למדיניות ואסטרטגיה, ואחר כך הקמתי קבוצת מחקר במין רשת של חוקרים ומומחים, שאני נותן שירותי ייעוץ לכל מיני גורמים, ואני גם מנכ"ל של חברת הייטק בתחום הבינה המלאכותית, בתחום הטקסט אנליטיקס אינטריווי. אינטריווי. גם אני, ממה שיצא לי לקרוא עליך, גם יצא לך להתעסק הרבה עם הסוגיה האיראנית. הרבה מאוד. כן. טוב, אז נכון להקלטת הפרק, אנחנו נמצאים ביום ה-151 למלחמה. גזרת הצפון מתחממת, הפגזות חיזבאללה עולות לנו בנפגעים ובנזקים משמעותיים שהולכים וגוברים. תושבים רבים עדיין מפונים מבתיהם, והסוף גם לא נראה באופק. הרמדאן ממש מעבר לפינה, ואיתו יש סיכון אפשרי להסלמה בגזרת יו"ש במזרח ירושלים, ככה אנחנו שומעים. למרות עליית המדרגה בתקיפות צה"ל בשטח לבנון וסוריה, נראה שחיזבאללה לא ממש נרתע ונחוש להמשיך את העימות, גם אם באופן מוגבל, כל עוד המערכה באזן נמשכת. וזאת למרות הביקורת הציבורית הגוברת מבית, ביקורת ציבורית כלפי חיזבאללה. ברקע יש ניסיונות דיפלומטיים של מדינות נוספות להגיע להסדרה שתמנע הידרדרות למלחמה כוללת, שיהיו לה גם השלכות כנראה על האזור כולו. אז לאור כל המצב הזה שתיארתי כרגע, נתחיל מהשאלה שהכי מעסיקה אותנו כרגע. האם אנחנו לקראת עימות כולל בצפון, או שבסוף זה יסתיים בהסדר כלשהו להערכתך? טוב, אז בתור מי שיש לו אינטרס מובהק בהרגעת הצפון, כי הבן שלי גר ממש על הגבול, בקיבוץ דן, <אח> והוא מפונה. המצב כרגע הוא ששום הסדר שחיזבאללה יכול להסכים לו, לא יכול להגיע למינימום שמדינת ישראל יכולה להסכים, או יכול להיות שממשלת ישראל תוכל להסכים, אבל התושבים לא יוכלו להסכים. כלומר, אנחנו נמצאים כרגע במצב שבאים ועומדים לחיזבאללה, 1700, החלטת מועצת ביטחון 1701, כל כוחות חיזבאללה מצפון לליטני. רק נזכיר שבעצם החלטה 1701 היא החלטה שהתקבלה אחרי מלחמת לבנון השנייה, שנייה. שבעצם... כן, נכון. כן. עכשיו, מה כאן הבעיה? חיזבאללה, למעשה שואב חלק ניכר מכוחו ומכוחותיו, מדרום לבנון. והשליטה שלו בדרום לבנון ובשיעים בכלל, באיזשהו מקום, קשורה לשליטה שלהם, שלו בדרום, ביישובים של דרום לבנון. אם אתה מוציא אותו מדרום לבנון, את הכוח הלוחם שלו מדרום לבנון, הוא מאבד אחיזה מאוד מאוד משמעותית. עכשיו, חיזבאללה זה, איך נקרא לזה, זה יהלום הכתר של האיראנים. כלומר, הם בוודאי לא רוצים להפסיד אותם. הם לא רוצים להפסיד אותם על ידי זה שישראל תתקוף אותם ותחריב את לבנון, כן. כי אז אה, אה, הם בעצם מפסידים את אותו... אני רק אשמח כן. אם תחדד לי, הכוונה היא שאם הם יזגו מעבר לליטניה או באופן כללי הם... לא, מהדרום. באופן כללי... כל... פיחות במעמדו של חיזבאללה, כל פיחות בכוח של חיזבאללה, ביכולת של חיזבאללה לפעול נגד ישראל, זה בעצם פגיעה באחד הנכסים המשמעותיים המרכזיים ביותר של איראן בכלל בהשפעתה על המזרח התיכון ועל המרחב הערבי. לכן השאלה היא לא האם עמוס הופנין יכול לבוא ולדבר עם הממשלה הלבנונית והממשלה הלבנונית תדבר עם חיזבאללה, אלא ההחלטה הזאת מתקבלת בטהרן ולא בביירות, וזה דבר שהוא מאוד חשוב להבין. Uh, חיזבאללה זה לא גוף עצמאי, כלומר, היו במשך שנים דיבורים על לבננה, על uh, הפ... הפיכת חיזבאללה יותר ויותר לארגון לבנוני עם אינטרסים לבנוניים. האינטרסים הלבנוניים שלו uh, באים לידי ביטוי בזה שהוא אומר לאיראנים, תראו, אם אנחנו... נהרוס את האחיזה שלנו, את הקשרים שלנו, אנחנו נעורר יותר מדי עוינות לחיזבאללה, זה לא טוב לכם. אבל מה שיגידו האיראנים, הם יעשו בסופו של דבר, לכן ההחלטה היא בידי איראן. ונשאל את השאלה, באיזו מידה, איזה תמריץ יש לאיראן להסכים להסדר מדיני? אה, להסדר מדיני, אני יכול לחשוב על סיבה אחת כזאת, היא לפחות מוצדקת. מבחינתם, כן? הם רוצים לשמר את ה... נקרא לזה, את ה... כאן שידור, שיגור שיש להם משם, או את אה. היכולת, היכולת לפגוע בישראל פיזית. אם כן, הם מבזבזים זה... את זה עכשיו... נכון, אבל אה, שוב, אנחנו נופלים תמיד ב... בקשר לזה של מירר אימג'ינג, שאנחנו עושים הערכה, אומרים הרי אנחנו יודעים שאם זה יימשך ישראל תתקוף ותחריב את לבנון. מה האיראנים לא יודעים את זה? לא, לא בהכרח. לא בהכרח הערכת המצב שלנו, שהיא נראית לנו רציונלית ונכונה, היא הערכת המצב שלהם. ובהחלט הם יכולים לעשות מקח טעות, והם יכולים לחשוב שישראל מורתעת, שישראל לא תעז, שישראל לא יכולה. הם יכולים לחשוב שאם הם ימשיכו הן מצ... עם החות'ים והן עם עזה מספיק, אז ישראל לא תוכל לפנות כוחות ללבנון. כלומר, יכול להיות שהם עושים הערכת מצב כזה. אנחנו בעצם... לא יכולים לדעת בדיוק. עכשיו, צריך לזכור עוד דבר אחד, שמי שעושה את הערכת המצב הזה, הזאת, זה בעצם משמרות המהפכה וכוח קוץ, והם מעבירים את זה בסופו של דבר למנהיג העליון, לרעבר. אה, כאן מדובר גם באיזשהו פן, אה, תקרא לזה דתי-אידיאולוגי. כלומר, אם הם רואים את עצמם כנתפסים, כנסוגים מ... תנופה אדירה של לחץ על ישראל והרגעת הרוחות, אז בעצם מה עשו? כלומר, עצם הרעיון שאנחנו אחרי כל המהומה הזאת, צפון ומעזה ומהים האדום, מה שיוצא מזה זה שהם מקבלים הסדר, זה לא כל כך מסתדר עם הנרטיב האיראני, שהם רואים בזה התחלה של נחשול. של המשך לחץ על ישראל. הבנתי. זאת אומרת, יכול להיות שהם מנסים איפשהו להמשיך את העימות הזה באופן שמבחינתם לא יגיע להסלמה כוללת. זאת אומרת, <אח> הם מנסים לשמור על הגבול. הם מנסים למדוד כל הזמן מה בעצם הם יכולים לעשות שלא יביא את ישראל לאיזשהו מצב שאין לה ברירה והיא צריכה לפעול. עכשיו, צריך לזכור את המקרה של מלחמת לבנון השנייה. כאשר אחרי המלחמה נסראללה אמר שאם ישראל הייתה מבהירה לו שאם הוא יחטוף חיילים, אזי ישראל תתקוף בקנה מידה כזה, הוא לא היה חוטף את החיילים. הוא אמר את זה באופן חד משמעי. זאת אומרת, זה פשוט עניין של הרתעה וקריאת הסימנים או איתותי ההרתעה של כל צד. אז הם לא קרו נכון. אני, נכון לעכשיו, הם קוראים נכון, כי ישראל, מה היא עושה? היא, היא פועלת נגד כל מיני מקומות של חיזבאללה, ולמעשה היא פועלת אך ורק בדרום. בדרום. לא, היא גם קצת בבקה, במקומות אחרים, אבל היא לא יצאה למלחמה כוללת. כן, היא לא פוגעת בתשתיות של שלנו, נכון, לצורך העניין. נכון, נכון. כן. אוקיי, אז אני, זה מוביל אותי לשאלה הבאה. אם אנחנו בעצם, לפי מה שאני מבין מדבריך, סוג של הולכים לעימות בלתי נמנע מול האיראנים, כי הם לא הולכים להוריד את הרגל מהגז, האם באמת ישראל, יש, יש בכלל את היכולת לנהל ב, ננהל חזית בעזה מצד אחד, וגם בחזית הצפונית במקביל? נכון, עכשיו מן הסתם צה"ל העריך שבוודאי זה לא טוב, כן? עכשיו, צריך להבחין בין חזית של חיל אוויר לחזית קרקעית. חזית קרקעית, ישראל בעצם צמצמה וצמצמה את הכוח הלוחם, והיום זה ברור לחלוטין, ש... וזה גם בא לידי ביטוי בכל חוק הגיוס ובכל הדיבורים על זה, ברור לחלוטין שלישראל הצבא קטן על המשימות, המשימות הביטחון של צה״ל, וצריך להגדיל את זה. מה זה אומר? זה אומר שנכון לעכשיו, זה יהיה מאוד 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 לא נוח, או לא כדאי לישראל להילחם בשתי חזיתות קרקעית. השאלה היא, האם זה בעצם מונע מערכה אווירית מאוד מסיבית? שום מלחמה כזאת לא הוכרעה במערכה אווירית. בדיוק. ודאי לא להגיד שאנחנו רוצים לדחוף את החיזבאללה מה, מהדרום, כי בעצם זה אומר, אתה צריך לעשות הפצצות שטיח בעצם של דרום לבנון ושל הכפרים, ובסופו של דבר זה מה שתקבל, זה מה שקיבלת בעזה עם כל הביקורת הבינלאומית. לכן, קשה מאוד לראות איך אנחנו עושים את זה בסדק הנוכחית של צה"ל. צריך להוסיף עוד דבר אחד, נניח אפילו אתה יכול ללכת ולגייס עוד פעם מילואים, כן? כל אלה ששוחררו ומחפשים את העבודות שלהם ואת העסקים שלהם, ועכשיו לגייס אותם עכשיו, כאשר מערכה בלבנון תיקח גם כן איזה ארבעה חודשים. כן. איך תחזיק את זה? כן, זאת אומרת, לא רק שיש לנו פה קושי מבחינת היכולת של הצבא לממש את שתי המשימות האלו במקביל, גם בסופו של דבר יש פה... בעיה כלל-משקית, זאת כן. אומרת, לגייס עכשיו עוד מילואים, זה גם אומר עוד פעם פגיעה במשק, זה משהו לא פשוט בכלל, אבל גם, בסופו של דבר, אם אנחנו עושים ניתוח של uh, המצב, אנחנו כבר ארבעה, חמישה חודשים בתוך הלחימה בעזה, שכללה גם את ההתחממות של הגזרה הצפונית, אנשים עדיין מפונים מבתיהם, לכל... לא נראה, לא נותנים להם איזשהו דדליין. הסוף לא נראה באופק, זה משהו שהוא, הוא לא, לא נראה שהוא בעל תוחלת. כל פעם הם נותנים להם אה, עוד איזה משהו, אמרו להם בספטמבר, ואחר כך אמרו להם, כלומר, אמרו להם, אה, באוקטובר הם אמרו להם בפברואר, ובפברואר הם אומרים להם ביולי, ועכשיו הם אומרים כן. להם, בטח לא לפני ספטמבר. בדיוק, אה, החוסר אה... ודאות הזאת הוא משהו שאי אפשר לנהל חיים ככה. פשוט נכון. איש שרן, אנחנו, אנחנו בעצם איבדנו את הריבונות שלנו בצפון, אפשר להגיד. תראה, יש ויכוח גדול על העניין הזה, אם זה היה נכון, עם התחלת התקיפות של חיזבאללה, לפנות את הצפון. כי בעצם מה שעשינו זה יצרנו רצועת ביטחון לחיזבאללה <תפר> בתוך הצפון, בתוך מדינת ישראל. הדבר הנכון אולי, כמובן שמבט לאחור הוא תמיד מאוד חד וברור, הדבר אולי הנכון לעשות היה ליצור רצועה מקבילה בדרום לבנון. כלומר, להבריח את כל תושבי דרום לבנון. עכשיו... כניסה אה, קרקעית, אתה אה, מתכוון? לא, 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 לא. בהפצצות ארטילריה מאוד אה, נכבדות, ולא בפגיעות אה, מדויקות או משהו כזה. לא חס וחלילה טבח באנשים, אבל ליצור מצב בלתי נסבל, שאנשים בדרום לבנון יגידו, בוא אנחנו נעבוד סוף... וזה כבר משהו שקרה, לא? לפי מה שאני מבין, כן, הרבה מאוד תושבים... במידה מושבים, מסוימת, כן, במידה מסוימת, אבל זה לא דומה בכלל למה שקרה בצד הישראלי. הבנתי. תשמע, זה, זה מעלה עוד איזושהי סוגיה מעניינת. הייתה אסכולה שגרסה שבכלל את העימות הנוכחי היה צריך בכלל לפתוח עם החזית בצפון. אי אפשר היה. אי אפשר היה. יש חטופים, והחטופים הם, אפשר להגיד, ההצדקה הראשית למלחמה הזאת, או להתמשכות המלחמה הזאת, ולא הייתה ברירה. ההחלטות האלה הן מאוד קשות, אבל בהחלט אפשר להגיד שההנחה שחיזבאללה יורתה לחלוטין, היא הייתה הנחה מוטעית, ולמעשה היה, גם היום, אם אנחנו ניתן לחיזבאללה להכתיב את קצב ההסלמה, זה מה שנקרא בג'רגון ההרתעתי escalation dominance, הם יודעים מתי מעלים את החום ומתי מורידים את האש. אנחנו למעשה נגיע בסופו של דבר לעימות כולל, אבל נגיע לעימות כולל בזמן שנוח ובשיטות להם. שנוח להם, ולא איך שנוח לנו. בסופו של דבר, הדרך היחידה שאנחנו יכולים לשלוט בזה, זה לקבל החלטה מדינית אמיצה, שביום מסוים אנחנו הולכים ופותחים במתקפה כוללת, אווירית, ומה שאפשר, על חיזבאללה. Eh, כדי eh, למנוע מהם את היוזמה. Mm -hmm. טוב, בסדר, אנחנו רואים שבאמת הסוגיה הזאת של הלחימה הנוכחית היא מאוד מורכבת, היא כוללת פה בעצם השפעות אזוריות eh, שלמות, אז אני רוצה באמת בהזדמנות הזאת קצת לחזור אחורה לבסיס, כדי שאנחנו והמאזינים נוכל באמת להבין את הרגע הזה, כי כמות האירועים ששוטפת אותנו באמת ברמת המורכבות שלהם קשה ביותר. קשה לציבור גם לעקוב ולהבין את האמת על המציאות. גם אנחנו... לממשלה. גם לממשלה. ו, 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 ואנחנו נוטים, אתה יודע, זו, זו הטעיה הטבעית של, של בני אדם, להסתכל על דברים באופן צר ומקומי, ולהתמקד בלחימה בעזה או בצפון, אבל האמת היא שאי אפשר להבין את הקונפליקט הנוכחי מבלי להבין את ההקשר האזורי ואפילו העולמי. אז אני אשמח אם תוכל לעשות לנו סדר ולהסביר את הקונפליקט הנוכחי בהיבט האזורי הרחב. כלומר, הציר האיראני, ההתקרבות של סעודיה לציר המערבי, ההסכם של הנורמליזציה שהיה אמור להתקדם. איך הדברים קשורים אחד לשני? אני מציע לקחת את זה למעטפת עוד יותר רחבה. אנחנו נמצאים שנתיים אחרי התחלת המלחמה באוקראינה. המלחמה באוקראינה אה, המחישה את החולשה של נאטו, את, הח, אה, את העובדה שלברית נאטו יש מחסורים משמעותיים באמל"ח, בשריון, באמצעי הגנה אווירית וכן הלאה. האיראנים חברו מאוד מאוד חזק לרוסים, הם מצאו את עצמם בעוד שבעבר הם היו כאילו לא פרוקסי, אבל בהחלט uh, גורם uh, זוטר לרוסים, uh, גם בלבנון ובסוריה, ועכשיו הם מצאו את עצמם uh, מס, מסייעים לרוס, לרוסים, מספקים להם uh, כטב"מים וכן הלאה. האיראני, זה חיזק מאוד את האגו האיראני. המעמד ואת, שלהם. כן, את, את, את המעמד שלהם, את הביטחון העצמי שלהם. עכשיו, הם גם הרגישו שאם תהיה מלחמה עכשיו, או תהיה הסלמה עכשיו, היכולת של ארה״ב לספק לישראל אמצעים וכן הלאה, היכולת הזאת מוגבלת יותר בגלל אוקראינה. עכשיו, הדבר השני, אין ספק שאיראן וחיזבאללה היו מעורבים עמוקות בתכנון של מה שנקרא סופ... תופן אל-אקסה, המבצע הזה שלהם. הפקודת המבצע שלהם, הפקודות, המסמכים, כל אלה הם מריחים ממודו סופרנדי איראני, ואפילו אפשר לראות את זה במסמכי שלל שחשפו שבעצם יש כאן דיציפלינה איראנית. אני לא קונה את הסיפור שהאיראנים לא ידעו, האיראנים ידעו שהם תכננו, ו... יכול להיות שהיום העין, שעת השין, או משהו כזה, נשאר להחלטה של הגורמים המקומיים. בחמאס. ש... כן. אבל אין ספק שידעו שבאופן כללי זה מה שעומד להתרחש. האם להערכתך המניע המרכזי של חמאס לצאת למתקפה הזו, הוא בעצם היה ניסיון לטרפד את ההסכם המדיני שהתקדם מול הסעודים ומדינות נוספות מתונות באזור? לחמאס, לחמאס יש כמה רבדים של שיקולים. השיקול האיראני לדחוף את גמאס לזה היה אה, אה, האיום של הסכם, לא, לא רק הסכם נורמליזציה ישראלי-סעודי. אה, ההסכם, ההסכם שהאמריקאים ניסו לבנות עם סעודיה וישראל זה היה שארה״ב תיתן ברית הגנה, תכנות ברית הגנה בין ארה״ב לסעודיה. והדבר הזה מהווה איום ממשי על איראן. אתה יכול רק להסביר למאזינים לה שלנו מה זה אומר ברית הגנה? ברית מה הגנה שזה? זה אומר שאם סעודיה תותקף על ידי איראן, ארה״ב תבוא לעזרתה. זה, זה, ביותר. זה, זה פחות מנאטו, אבל זה בהחלט נתפס על ידי האיראנים כמאוד מאוד מסוכן. הדבר השני, שארה״ב תאפשר לסעודיה אה, שליטה עצמית במעגל אה, דלק גרעיני, שזה בעצם מה שיש לאיראנים, וזה מקדם את הסעודים לתוכנית גרעין עצמאית, אה, איכשהו להשתוות לאיראנים. האיראנים ראו את שני הדברים האלה כאיום ממשי. וכדבר שיכול לפגוע בדומיננטיות שלהם במפרץ. עכשיו, סביר להניח שהאיראנים אמרו לחמאס, אל תדאגו, אל תדאגו, אתם תפתחו וזה יחזק את סינוואר, הם בטח מאוד טיפחו את האגו של סינוואר, ואתה תהיה מנהיג חמאס על אחריותנו, ואל תדאג, חיזבאללה גם כן יצטרף והחות'ים יצטרפו וכן הלאה. והוא יצא לזה מתוך מחשבה שיהיו כמה שבועות של לחימה, כמו בסבבים קודמים. חיזבאללה גם כן ישגרו כמה טילים וזה, והוא בעצם יצא מנצח עם שחרור עצור, עצורים, עם פגיעה ברשות הפלסטינית או פיחות של הרשות הפלסטינית, ועם מעמד של מי שהאיראנים חפצים בעיקרו. אז לדעתך הם עשו פה איזושהי מיסקלקולציה? כן, אין ספק שכמו, שכמו, שכמו שחסן נסראללה עשה, לקח סיכון במלחמת לבנון השנייה, גם כאן הם לא העריכו. שהתגובה הישראלית תהיה כזאת. עכשיו, יכול להיות שהם גם לא העריכו שהם יצליחו עד כדי כך. צריך לזכור בהרבה מאוד מקרים כאלה, למשל מלחמת יום הכיפורים, ההערכה המצרית הייתה שהם בקושי יגיעו לשפת התעלה, השאלה של, של מעבר, המעברים, מעברי המיתלביץ' בכלל לא עמדה על הפרק, כי בטח ישראל תבלום אותם, כן? כלומר, יש בעיה כאשר... פותחים במלחמה, והמלחמה היא מוצלחת יותר, או המהלך ההתקפי הראשוני הוא מוצלח יותר, כן. ולא חושבים על סוף מעשה מחשבה תחילה. כן, אז אתה אומר שהיה פה איזשהו חישוב, uh, חישוב לא נכון של איך שהתפתחו העניינים. Uh, האם לדעתך, למרות כל מה שקורה, למרות ההתפתחות הזאת בגזרה בצפון וגם מול חמאס, יש עדיין סיכוי לנורמליזציה עם סעודיה ובתמיכת ארה״ב? אני חושב שזה תלוי במה שקורה בישראל. סעודיה לא יכולה, לדעתי, במיוחד אחרי המלחמה, להגיע לנורמליזציה עם הממשלה הנוכחית. הדימוי הזה של גזענות ושל עימות בין דתי וכן הלאה, הדימוי הזה, לא מאפשר להם גם פנימית לעשות את זה. כן, זה משהו שהם ממש רואים אותו? כן, הציבור, כן. הציבור הם שלהם? הם רוצים מאוד, הם רוצים מאוד אה, אה, נורמליזציה עם ישראל, שלום עם ישראל. אפשר אה, להגיד שהאליטות הסעודיות, אה, יש, יש שינוי בסעודיה מאז שמוחמד בן סלמן הגיע לדה פקטו שלטון. Uh, הסעודיה תמיד נשענה על השבטים והאולמה, אנשי הדת וכן הלאה, והוא ניסה uh, קצת להזיז uh, אותם לצ לצדדים ולהישען על הטכנוקרטים ובעלי ההשכלה המערבית וכן הלאה, ואלה אין להם שום דבר מיוחד נגד ישראל. עכשיו, הוא, הוא ניסה לעשות את זה כדי לבנות לעצמו את uh, משנות הכוח שהוא צריך. אלה רוצים הסדר עם ישראל, אבל יש גבול למה שאפשר לעשות. כלומר, יש גבול צריך... למה שהציבור שלהם יוכל להכיל. כן, עכשיו, הם צריכים, כל מה שהם היו צריכים, הם אמרו את זה גם קודם. תיתנו לנו, את, תגידו לנו את מילות הקסם, two-state solution. תגידו את זה, תגידו זה יהיה משא ומתן, זה יהיה פה, כלומר, עם כל, או, או, או תגידו, אנחנו מסכימים לנהל משא ומתן על בסיס תוכנית השלום הערבית. אחר כך תגידו, אבל החלק הזה, אנחנו לפרטים. לא אוהבים די. החלק הזה, כלומר, כן, אבל, כן. זה ההישג שהם צריכים להראות מול הציבור זה שלהם. זה ההישג שהם רוצים, והם לא מקבלים את זה, והם לא יקבלו את זה אה, כאן. לא יקבלו את זה מהממשלה הנוכחית, אתה מתכוון? תראה, אני לא, לשמחתי, אני מנתח את האיראנים והערבים ולא את היהודים, כך שזה חוסך לי את הצורך איכשהו לנחש מה שיקרה. אם לא היית פרשן בתחום אחר. כן, צריך לפנות למישהו אחר בזה, אבל לי נראה שהם מעריכים שזה לא יקרה עם הממשלה הנוכחית. הבנתי. אתה יודע, בתוך כל הדבר הזה, אנחנו... יודעים שיש פה, אנחנו יודעים שגם אסטרטגית זה מאוד חשוב לישראל לקדם את ההסכם הזה מול הסעודים. אני יודע, נתניהו מאוד התגאה בהישג באמת, ההישג שלו המשמעותי בהסכמי אברהם וההתקרבות למדינות המתונות, אבל נראה שהלחימה, או לצורך העניין חוסר המוכנות של הממשלה הנוכחית להתקדם באיזשהו תוואי של הסדר אזורי מדיני, כנראה הולך לטרפד או לסתום את הגולל על סוג של הסכם כזה. השאלה שלי אליך, עד כמה אתה חושב שהסכם כזה הוא נחוץ וחשוב וחיוני לישראל מהבחינה האסטרטגית? זה מאוד נחמד לישראל, כן? כלומר, אני לא חושב שזה לא יהרג ובל יעבור, כי בסופו של דבר, אם למשל המצב במפרץ, למשל, יתחמם ויסלים, אז בכל מקרה הסעודים ומדינות המפרץ יצטרכו... איכשהו גיבוי של ישראל. עכשיו, צריך לראות מה בעצם עומד על הפרק. אה, סעודיה, אה, איראן, מסלימה את תוכנית הגרעין שלה. לאחרונה, אה, סלאחי, עלי אגבל סלאחי, שהיה ראש תוכנית הגרעין האיראנית, יצא עם הודעה שאנחנו בעצם, יש לנו את כל הקומפוננטות לנשק גרעיני. עכשיו, הוא בעצם סותר את מה שהאמריקאים אומרים, שיש להם אולי uh, כמעט את, את, את ה-sufficient quantity, את כמות האורניום המואשר מספיק, אבל אין להם תוכנית weaponization, תוכנית להפיכת uh, חומר לנשק. מה שאומר סלאחי אומר, לא, יש לנו. עכשיו, סביר להניח שהוא צודק, מפני שבמסמכים שנלקחו על ידי המוסד, יש סימנים לזה שהם בעצם פיזרו את התוכנית, הם לא הקפיאו את התוכנית. אם זה נכון, אז כל ההערכות האמריקאיות שאיראן יכולה לפרוץ לניסוי גרעיני רק בעוד שנה, זה לא נכון. הם יוכלו לעשות את זה בעצם מתי oh, sure. שהם רוצים. יותר מזה, אתה לא צריך, כולם מדברים על 90 פלוס אחוז לנשק גרעיני, אבל זה גם לא נכון, מפני שהפצצה שנפלה על הירושימה לא הייתה אפילו 70 אחוז. <laughs> אז uh, היום אנחנו חושבים, מושגים של טכנולוגיה מודרנית, אז מי רוצה לעשות פצצה כל כך גדולה ולא, אתה מבין? Mm -hmm. מה כל זה אומר? שאם למשל לקראת הבחירות בארצות הברית, האיראנים יחליטו שיש להם הזדמנות, הנשיא הוא ליין דק לחלוטין, ואז הם יוצאים, אומרים, עשינו ניסוי גרעיני, עכשיו מה תעשו? אנחנו, כדי שלא נעשה, נגיד, נתקין נשק על טילים וכן הלאה וכן הלאה, תבטלו את הסנקציות כדי שלא נלך הלאה. כלומר, זה לא, אין עכשיו. כאן rollback, אין כאן שום אפשרות ל-rollback, לחזרה לאחוז של התוכנית, אלא רק להפסקת הפעולות. במצב כזה, הסעודים יהיו בהיסטריה. במצב כזה, אנחנו עלולים להיות, לקראת הבחירות הברית, אחרי הבחירות הברית, במזרח תיכון חדש, ולא לפי המזרח התיכון החדש של שמעון פרס, אלא מזרח תיכון חדש ומפחיד. זה מזרח תיכון גרעיני לצורך העניין. לא רק מזרח תיכון גרעיני, אבל יש משמעות למה שנקרא פלי-נוקלר. כלומר, מזרח תיכון שבו יהיה... איראן גרעינית, סעודיה גרעינית, טורקיה גרעינית, כי טורקיה לא תוכל להמשיך לחסות תחת נאטו, ומצרים, שהייתה לה תוכנית גרעין די מפותחת, אבל מובארק סגר אותה, למעשה במצב כזה, ה... ההרתעה הבילטרלית שעבדה במלחמה קרה, היא לא רלוונטית יותר. Mm -hmm. או שהיא עובדת בין הודו לפקיסטן, היא לא רלוונטית נכון, יותר. לא רלוונטית, זאת אומרת, יתחיל להיווצר פה איזה סוג של מרוץ למאזן אימה גרעיני. זה לא, לא, אפילו לא יכול להיות מאזן אימה, כי כשאתה רואה שמשהו קורה אצל מישהו, אתה לא יודע אם זה כלפיך mm -hmm. או כלפי מישהו אחר. כלומר, אתה מדבר כאן, אתה מדבר כאן על ריבוי שחקנים. ועל אלמנטים דתיים שמשפיעים על ההחלטות, ועל מערכת פיקוד ושליטה על נשק גרעיני שהיא שונה לחלוטין מרוסיה וארצות הברית. זאת אומרת, זה אפילו לא מאזן נעימה, זה סוג של מערב פרוע. נכון. לזה. מזרח נכון, תיכון פרוע. נכון. עכשיו, והס... והסעודים יצטרכו לחשוב איך הם מסתדרים עם הישראלים בתוך המזרח תיכון הזה. אז שורה תחתונה, האם לדעתך אפשר לקדם נורמליזציה עם סעוד? אנחנו מבינים כמה הנושא הזה חשוב כדי לייצר, לצורך העניין, תגובת נגד או איזושהי בלימה על הציר האיראני. זאת אומרת, סעוד, סעודיה, בראש מדינות ערב המתונות באזור, מעוניינת לייצר איזשהו ראש, ראש חץ שיבלום את הציר האיראני. אז לדעתי זה אפשרי, אבל זה אפשרי אך ורק אם... עם... Uh, יש מאין פתאום, יש לנו ממשלה שהיא מסכימה למה שנקרא דוקטרינת ביידן. דוקטרינת ביידן uh, מתבססת על ההסדר uh, בעזה, שבו רשות פלסטינית, משהו שהוא קוראי רפורמד, כלומר רשות מחודשת, פלסטינית מתוקנת. רשות פלסטינית מחודשת ומתוקנת, כן. כן, מתוקנת, כן. Uh, מקבלת את האחריות המנהלית, uh, כוחות סעודים אמירטים וכן הלאה נכנסים וביחד עם צה״ל בעצם עושים דימיליטריזיישן, uh, פירוז של הגדה, של, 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 של עזה, uh, uh, ואז יש איזשהו תהליך שארה״ב תערוב לבעלות בריתה נגד איראן, כן? עכשיו זאת חבילה. של דוקטינת ביידן, ואי אפשר לקחת חלק מזה ולא לקחת את החלקים האחרים. זאת אומרת, א... בסופו של דבר, מה שאתה אומר זה שכדי לקדם את ההסכם, ברית, את הברית האזורית הזאת, אולי אפילו ברית הגנה שכוללת את ארה״ב, אין מנוס מללכת להסדר שבסוף כולל את הפלסטינים בתוכו. כן, וההסדר הזה לא חייב להוביל למדינה פלסטינית מחר, כלומר, אלא שצריכה להיות אווירה של התקדמות, כמו שהייתה למשל אחרי מלחמת המפרץ, עם כן. פגישות ומשא ומתן זאת אומרת, הכרה של ישראל בקונספט הזה, שבסוף, בסוף התהליך הפתרון הוא כנראה... two stage solution, two stage solution, או מדינה מינוס, מדינה בלי צבא, מדינה מפורזת. דרך אגב, יש המון המון מדינות שאין להן צבא, והן לא מדינה מינוס. הם פשוט אין להם צבא כי אין להם איום צבאי או משהו כזה. אז אה, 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 הרעיון הזה של פירוז הוא לא רעיון כל כך אה, מוזר או תמוה. אה, אנחנו חושבים על זה כי אנחנו בעצם לא מדינה שיש לה צבא, אנחנו צבא שיש לו מדינה. אבל זה לא ככה ברוב העולם. כן. טוב, אז uh, אתה אומר ש... שאלה שלי, כאילו, אתה אומר שהממשלה הזאת, להערכתך, לא תהיה ממשלה כזאת שהולכת uh, לכיוון הזה של ההסדר, אבל במצב תאורטי שבו ישראל מסכימה להצעה כזאת, להצעה של הנשיא ביידן, לסיום המלחמה, החזרת החטופים, אתה חושב שתהיה אפשרות אמיתית להסרת האיום מהצפון ללא אימות? עכשיו, יש כאן עוד דבר שצריך... כלומר, לא, לדעתי, בשום, בשום מצב... אני לא רואה את האיראנים מסכימים להסדר בצפון שירוקן את דרום לבנון מחיזבאללה. השאלה אם ישראל מוכנה ללכת לישראבלוף או לבנון בלוף, שהם כאילו בפנים אומרים אנחנו לא נניף דגלי חיזבאללה וככה לא, לא נשים לכם אצבע בעין, אבל אנחנו נהיה שם וישראל תגיד כן. אני לא בטוח שזה יעבוד יותר, במיוחד אחרי 7 באוקטובר. אז זה מאוד קשה ליישב את שני הדברים האלה, שהם לא יכולים לוותר על השליטה שלהם בדרום לבנון, ואנחנו לא יכולים להשאיר מצב שהם יכולים לתקוף אותנו, פשוט לקום יום אחד בבוקר ולתקוף אותנו. כן, זאת אומרת, אם אני מסכם את דבריך ככה מכל הרעיון, אתה אומר שאני מבין שבעצם עימות מול חיזבאללה בצפון הוא סוג, הוא בלתי נמנע. כן. זה דבר אחד. ודבר שני, שההסדר הכולל, הסדר מדיני, מדינות ערב המתונות באזור, הוא יהיה חייב לכלול את הפלסטינים בתוכו, עם איזשהו אופק למדינה כן. בקצה, כאשר להערכתך, הממשלה בהרכבה הנוכחי, לא, לא יהיו אלו שיוכלו לקדם כזה מהלך, שהוא נחוץ וחיוני לתפיסת הביטחון האסטרטגית של ישראל באזור כולו, מול הציר האיראני. אני אשמח לסיים. לשא... יש, יש עוד דבר אחד שצריך לזכור. אנחנו מדברים על איזשהו סיום בעזה. לסנוואר אין שום מוטיבציה, לצאת לגלות. כלומר, כל הרעיונות האלו, יצא לגלות כמו ערפאת ויעשה וי על הספינה ומשהו כזה, זה לא בעל בחשבון. כי הוא לא יכול לנסוע לקטאר, כי הוא כרגע הוא טרוריסט בינלאומי מבוקש, וקטאר לא רוצה אה, אה, להסתכן במעמד של מדינה ש... הם נותנים חסות לחמאס uh, חוץ. חמאס, אבל uh, לא... אבל, <חמאס> זה הזרוע המדינית שלהם. אבל זה הזרוע המדינית, ש... ובעולם מבחינים בין זרוע מדיני מדינית, זה מין פיקציה כזאת שהבריטים יצאו בשביל ה-IRA והשינפיין בזמנו, וזה תפס. Um, ולכן, עכשיו, דבר שני, הוא והנהגת החוץ הם בעימות נוראי, הם שונאים אותו. בשום פנים ואופן הם לא רוצים שהוא אה, יחזק את מעמדו בתור מי שנלחם וגיבור מלחמה של הפלסטינים. נניח אפילו הוא יכול ללכת לסוריה, אפגניסטן, אה, לוב, כל מיני אזורים שאין בהם שלטון או משהו כזה. בכל מקרה, הוא יהיה נרדף. אין לו, כלומר, ההסדר היחיד שהוא יכול להסכים לו, זה הסדר שיהיה בו ערבות לביטחונו ולזה שהוא נשאר שליט בעזה. ואז השאר הוא יוכל... שליט. כן, נשאר שליט. זה תרחיש דמיוני, לא? רגע, אבל זה הדבר היחיד. עכשיו, לכן, לכן, מאוד מאוד קשה לראות איך זה נגמר בלי משהו כזה, מאוד קשה לראות איך זה נגמר עם זה, כן? ובינתיים מספר החטופים החיים כנראה הולך וקטן. Mm -hmm. טוב, אני אשמח לסיים איזושהי שאלה פוליטית, תגיד לי אם אתה מרגיש נוח לענות עליה. האם לדעתך, ממשלת ישראל, בשיקוליה, בניהול המלחמה הזאת, בקידום ההסדרים העתידיים של היום שאחרי המלחמה, מעניין אותה יותר טובת המדינה, או שהשיקולים הפוליטיים של שרידות הקואליציה נראים כיותר דומיננטיים? קודם כל, אתה שואל, ממשלת ישראל, ראש ממשלת ישראל, אם בממשלת ישראל אתה כולל גם את הרכיב שנכנס, גנץ-איזנקוט, אני די מאמין שגנץ ואייזנקוט הם אנשים ממלכתיים, בהחלט. אני חושב שהיו כאן כמה שלבים. היה שלב התדהמה, ובשלב התדהמה לא הייתה אסטרטגיה בכלל, כן? וזה נמשך כשבוע ימים אחרי, כלומר, בזמן הטיהור של היישובים וכן הלאה. אחרי זה יש השלב ש%, של, אפשר להגיד, תגובה קצרת טווח. אנחנו צריכים להראות לעם ישראל שאחרי מה שהם עשו לנו, אנחנו עושים להם. מחזירים להם, כן. Yani, אתם רציתם לעשות, רס ביל אינקום. למרות שאנחנו <אח> עושים משהו. כן, שאנחנו עושים משהו. זה עדיין לא אסטרטגיה. גם במלחמת לבנון השנייה לא הייתה אסטרטגיה, כן? כלומר, זה היה אחד הכשלים של מלחמת לבנון השנייה, שנכנסו ויצאו ונכנסו ויצאו. כאן, אחר כך באה המערכה הצבאית. גם אז, שיקולים שאני דרך אגב, לא חושב שהעובדה ש... Uh, ש, uh, שנתניהו הוא חושש מהסתבכות uh, צבאית uh, זה דבר רע. אבל במקרה הזה יש איזה שלב שאתה צריך להבין הנה הגענו עד הלום, אין ברירה. המהלך הצבאי יכול היה להיות אחרת עם פחות חשש מהמצרים, עם ביטור ציר פילדלפי כבר בהתחלה, ביטור uh, עזה בכמה uh, מקומות ולמעשה עם החלטה מלכתחילה שאתה הולך לטהר את עזה, כן? עכשיו, לטהר את עזה מחמאס. Mm -hmm. uh, לדעתי לא הייתה החלטה כזאת. ואז ככל שהתפתחה המלחמה, uh, אחרי התדהמה ואחרי התגובה המיידית, mm -hmm. מה שחזור זה טבע שני של פוליטיקאים, זה בעצם קודם כל לחשוב איך אני מחזק את מעמדי, ואיך אני מסתדר, והנה, מטה המשפחות לא בא לי טוב בעין, אז אני צריך לפרק אותם, ו... והרמטכ"ל צריך לגלגל עליו את האחריות. זאת אומרת, כל מיני החלטות לא ענייניות, לפי מה שאתה אומר. נכון. לא ענייניות לטובת העניין. טוב, אנחנו מקווים באמת שהדברים לא באמת יישארו ככה, אז כן, פשוט הזמן שלנו... כן, אני רק רוצה להגיד דבר <ק> אחרון. <ק> אני <ק> בוגר מלחמת יום הכיפורים. חצי שנה אחרי מלחמת יום הכיפורים, אנחנו עוד נלחמנו בסוריה, וגולדה מאיר התפטרה, למרות שבדצמבר, אני חושב, היו בחירות, בחרנו, הצבענו בסיני ובגולן, ולמלות שהיא ניצחה בבחירות. והיא התפטרה בגלל האחריות. זה לא יקרה פה. לא יקרה. נכון, זה לא יקרה. זאת אומרת, בסופו של דבר, העם יצטרך להכריע, איך שאנחנו מבינים את זה. טוב, אז הפרק שלנו באמת הגיע לסיום. תודה רבה לדוקטור שמואל בר, איש קהילת המודיעין לשעבר, מנהל קבוצת מחקר מדיני-אסטרטגי ומנכ"ל חברת אינטיוויו. Um, עד כאן הפרק הרביעי בפודקאסט היום שאחרי המלחמה בהפקת תנועה דרכנו. הפודקאסט הוקלט באולפני הקוקפיט, טרמינל העיצוב בת ים, אני הנהיג אתגר, נתראה בפרקים הבאים. בינתיים מוזמנים לעקוב אחרינו בסושיאל ובפלטפורמת הפודקאסטים המועדפות עליכם. נתראות.